שמישהו מנמעלה כיוון אותי שאני אגש דווקא אליו ולא למישהו אחר. והיינו, איפה לא היינו? היינו במירון, ובכל הרבנים, היינו בדרום, היינו בזה. ואני רואה, כי אני רואה ברפאל ממו ברב, זה שליח של אלוהים. זהו, לא שיהיה, תדמו תורה להתפתח אצלו. זה לא משנה, אצלו, אנחנו נותנים בהלכה של פולו, אנחנו גם נעשים בעזרת השם בפוליטיקה. לי אישית הרב עזר, אני לא רוצה לספר איזה סיפור אישי, אבל ממש הרב, אני יכול להגיד, הציל לי את החיים. איש שנותן לך דרך לחיים, הוא אבא. חבל על הזמן. כל מילה שהוא אמר זה מילת שמיים. כשאתה עומד לידו אתה מרגיש משהו מיוחד עומד לידך. איזה כוח עליון עומד לידך. מבחינה נפשית, אני בשבילי הוא כמו אבא, הוא כמו חבר, כמו קוסם, כמו פסיכולוג. זה עילוי, בן אדם שאין, כל דבר הוא דוחק, עוזר. כשאתה בא להתייעץ עם הרב בנושאים של כלכלה, של מתמטיקה, דברים שלכאורה רחוקים מעניין הדת, הידע שלו פשוט עצום, מדהים. אין מה לדבר, זה פשוט גברה רבה כמו שאומרים. מדהים בעומק ההבנה והניתוח של הדברים. מה פירוש גליד מפרגה פנישו? שמעתי בנסיעה פעם אחת אותו בשידור, ומאוד התלהבתי מהנחת רוח שלו. כל שיחה שאני מדבר איתו אני מתחזק יותר. מהטון דיבור שלו, הוא שידר המון אנרגיות חיוביות. כל זמן ששמעתי אותו אני רק בכיתי, כי אני מרגישה מהרב הזה כמו אבא. אין לי אבא שיבדל לחיים ארוכים. אני מרגישה אותו כמו אבא שלי, ואני אוהבת אותו כמו אבא שלי. הוא אבא, כל דבר, כל צעד אנחנו רוצים להתייעץ, אם זה בבית, אם זה בחיים הפרטיים, אם זה האישיים, העסקיים, כל דבר, כל שאלה. אמא שלי, מסעודה, באה אליי שבוע לפני החג, לעשות איתנו את חג הפסח. שלושה ימים אחרי זה, היא קיבלה אירוע מוחי, אצלי פה בבית, היא התעלפה לי בידיים. הזמנו לה טיפול נמרץ, ולקחו אותה לבית חולים בלי הכרה. כי במכתב שקיבלתי בית חולים, הבנתי שגם הייתה פרפורים, והייתה כמה שעות טובות בבית חולים בערב. עשו לה צילום סיטי, וגילו שהייתם לה שריר במוח, בצד השמאל, וזה אירוע מוחי שאין סיכוי שתצא ממנו. הייתה למון שלמת. באותו לילה הזיקו אותי ב2:30 לפנות בוקר לבית חולים. אמרו לי, אמא שלך מצב לא כל כך טוב, תבואי מהר. עליתי, מצאתי אותה מחוברת עם מלא מכשירים, אם זה ללב, אם זה באוזן, אם זה בתוך הפה, צינורות, ופשוט הייתה במצב של מוות. היא לא הייתה מתפקדת, היא לא הייתה מדברת, היא לא הייתה מתקשרת, לא פותחת עיניים, כלום. אחרי 3 שבועות ניסו לנתק אותה מכונת ההנשמה, והיא לא הגיבה טוב. היא הייתה נותנת את המכונה 10 נשימות לדקה, היא הייתה נותנת נשימה אחת. והרופאים אמרו לי שזה סופני, ואמרתי להם שזה לא סופני, כי אני מאמינה בבורא עולם, ואני מאמינה באיזה רב גדול שהוא יעזור. התקשרתי לרב ממו, שאני מודה לו, אני מעריכה אותו כמו אבא שלי שיבדל לחיים ארוכים. רכשתי ממנו את הקמע. הקמע היה מעל הראש שלה, 3 ימים, הייתה טעות בשם, לא הרגשנו שיפור. התקשרתי לשמואל, הוא בא לקח אותו והחליף עם השם הנכון. יומיים אחרי זה היא התעוררה, היא התחילה להכיר אותנו, מושיטה לנו ידיים, מחבקת אותנו, מנשקת אותנו, מגיבה, ולאט לאט המצב שלה הלך והשתפר, ולאט התחילה ללכת, התחילה לאכול לבד, להוריד אותה לקורסה, כל דבר לתפקד כמו כל אדם נורמלי, להבין אותנו, לאט לאט התחילה לצאת לקול,
ואני מאמינה ואני בטוחה שרק בזכות הקמע, כי זה הדבר היחיד שהציל אותם. לא מתפללנו, קראנו תהילים, תינוקות של בית הרמת התפללו עליה, אבל אני בטוחה זה רק הקמע, שמאז שהקמע היה לידה, התחלנו להרגיש בשיפור. אם את מתל אביב, בשבועיים הקרובים אין לי בשעה מוקדמת. מה זה דחוף? לאור הבחנה שהקדוש ברוך הוא ירחם עלייך ויצליח דרככם בכל מעשי ידיכם. וכן בכם כשכתוב פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אמן כן יהיה רצון. פעם בשבוע אני אוהב לנסוע לחברון, לשטחים, לאזור תרקומיה. אומרים לי, רק מזון נכנס או דברים הומניטריים, כמו תרופות וזה. ואני מתעקש להיכנס. מתעקש, לא נותנים לי להיכנס. מובילים אותי דרך אחרת, דרך אפרתה. כל הגבול שבנוי ככה בעליות, ובצדדים עצים. לפתע שאני מתחיל להתקרב לנווה מיכאל שם, התחיל לטפס את העלייה, יוצא לי מחבל עם נשק, עם קלצ'ניקוב. אני קולט אותו ממרחק של איזה בין 50 ל-80 מטר. בלמתי את האוטו פעמיים, הבאתי את השליטה למשאית, עשיתי סיבוב במקום בכביש שהוא צר. הכביש הוא שני כיוונים, הוא דיסטרי שני כיוונים, כביש מאוד צר. הסתובבתי על המקום, במקום שאם היום אני חוזר למקום הזה ומנסה להסתובב שם, אולי ייקח לי איזה 4-5 רוורסים לעשות במקום הזה כדי להסתובב במקום הזה חזרה. המחבל כאילו ראה אותי ונעצר, כאילו משהו עצר אותו. ראה שזיהיתי אותו, אני יורד למשאית, הוא חזר בחזרה לעצים בחזרה. אני יושב במשרד, זה היה בשעות הערב. אומרים לי, הרב קורא, מישהו דופק בדלת, אחד התלמידים, הרב קורא לך דחוף. אמרתי לו, אני מיד מגיע. אומר, לא, הרב עכשיו אומר שתבוא דחוף. אני עולה למעלה, אני רואה את הרב מלמד. הרב לא קורא לי סתם, אם הוא מלמד, הוא לא מפסיק בשביל אף אחד. התקשר ראש הממשלה, הוא לא מפסיק את השיעור. קודם כל, כשאני ראיתי את המחבל מול העיניים, אני איבדתי את הצפון, לא הבנתי מה קורה איתי. אמרתי, זהו, אני פה, אני הולך לגמור את החיים. הרבה פעמים מתקשרים אנשי עסקים גדולים או אנשי ציבור גדולים, הוא לא מפסיק את השיעור בשום אופן. הוא עוצר את השיעור, הוא אומר לי, תתקשר דחוף ליעקב עכשיו. ואני מתפלא. הרמתי לו כבוד הרב, לפני יומיים הוא היה פה. אומר לו, לא, אני צריך אותו דחוף עכשיו. אחרי שאני מסתובב במקום הזה, מהסיטואציה הזאת, מתחיל לחזור חזרה, לא עובר 40 שניות. אני מקבל טלפון מהרב. אני מרים טלפון, הוא עונה לי יעקב, אני מרגיש משהו על הקול שלו, ממש לפני בכי, ואני לא אמרתי לו, יעקב, משהו קרה? מדבר איתי העוזר של הרב, אומר לי, הרב רוצה אותך דחוף. אומר לי, איך ידעת להתקשר עכשיו? הרב ממו שואל אותי, יעקב, מה שלומך? הכל בסדר? נכון שאתה נמצא בחברון? ואני שומע את הרב אומר לו, יעקב, נכון אתה עכשיו נמצא בחברון? אמרתי לו, כבוד הרב, איך אתה יודע? הוא אומר לי, נכון שיצא לך מחבל מול העיניים? יצא לך מחבל, אני מבקש ממך לא לנסוע לשם יותר. נכון שנתקלת במחבל? אני נכנסתי לשוק, אני אמרתי, מה, לא האמנתי. אני עוד מבקש ממך לא להגיע יותר למקום הזה, לא לנסוע לשטחים. אתה הבטחת לי פעם ואתה לא עמדת בדיבור שלך, ואני מאוד מבקש ממך, והשם מברך אותך שלא תדע עוד דברים כאלה. איך מתקשרים דברים מהשמיים לרב אליי? אני לא יכולתי לנחש בחיים. הדבר היחיד שהוא אמר לי, תתקשר ליעקב דחוף, עכשיו אני צריך אותו, דחוף מאוד. כאילו מישהו שומר עליי. זה רק הקדוש ברוך הוא יודע איך הרב יודע. הרב יודע דברים והנסתרות לשם, אנחנו לא יודעים איך הוא יודע. המשנה יכולה לדבר גם על שורתם, אין בעיה. המשנה מדברת על שורתם. כי המשנה לא קוראת להם עבוד.